השבת בעזרת השם יתברך אנחנו נהיה ספונים בתוך הסוכה, והתורה אומרת ושמחת בחגיך. סתם חג שנאמר בתורה, כוונה לסוכות. אז הרמב״ם כותב בהלכות יום טוב שהשמחה שישמח האדם בעשיית המצוות ובאל שציווה אותם עבודה גדולה היא. ובהלכות תשובה לרמב״ם הוא כותב שכל היעודים ש הנביאים, זכרי מצוות, הבטיחו לנו על העולם הבא, הם לא יכלו לראות מה הטובה של העולם הבא. על זה נאמר בנביא, עין לא ראתה אלוקים זולת רע, יעשה למחכה לו. אז מה אם כן התנבאו? לימות המשיח. אבל העולם הבא לא. אומר הרמב״ם, אז מה זה כל מה שכתוב, שאם אנחנו נעשה את רצון השם, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לנו את המטר בעיתו, ואספת דגניך ואכלת וסבעת, יהיה לנו כל היעודים הטובים כאן בעולם הזה, זה לא לעולם הבא. אומר הרמב״ם, כשאדם עובד את הקדוש ברוך הוא בשמחה בדרך הנכונה, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו שגם בעולם הזה יהיה לו שפע. גם בעולם הזה יהיה בריאות, כדי שהוא יוכל לעבוד את הקדוש ברוך הוא בצורה מושלמת. אבל אם האדם עובד את השם, אבל הוא לא עושה את זה בשמחה, על זה נאמר, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל, חס ושלום, דברים לא כל כך פשוטים. כלומר, מסביר הרמב״ם שאם אדם רואה שאין לו נחת פה בעולם הזה, אז בלי ניסיונות בכלל אי אפשר, לכולם יש ניסיונות. אבל יש ניסיון שהוא מבטל אותי גם מעבודת השם. לא מצליח להתפלל ולא מצליח ללמוד. אין לי שוב הדעת לשום מצווה. למה זה הגיע? אומר, בורא העולם מעורר אותך שאתה לא עושה את הדברים מתוך שמחה. אז הוא מזמן לך דברים שיגרמו לך להמשיך את החוסר שמחה שלך. אבל, אומר הרמב״ם, אם אתה תשמח בכל מצווה, בכל לימוד תורה, אז הקדוש ברוך הוא מסלק את כל המפריעים מסביב, והאדם יכול לשבת ללמוד, ומגיע לו פרנסה, יש לו בריאות, יש לו נחת מהילדים, יש לו שמחה. איך זה? מה, לא אמרת שכל ההבטחות של השם זה לעולם הבא? הוא אומר, לא מדובר על עולם הבא. מדובר פה, שאנחנו נלך בחוקות התורה, אם בחוקותיי תלכו ונתתי גשמיכם בעיתה, ונתני הארץ פריה, את השדה תן פריו, פה יהיה לכם נחת. כשאנחנו יוצאים מהבית שלנו לסוכה, בעזרת השם יתברך, אז אנחנו יוצאים, והקדוש ברוך הוא אומר, שני דברים טובים תזכרו. הדבר הראשון, מה שכתוב ברבותינו, שאם נתחייבנו גלות, הקדוש ברוך הוא ממיר לנו את הגלות בסוכה. אבל יש עוד דבר נפלא. כתוב במרן, בסימן תפרש למד א' סעיף ג' שצריך שיראו הכוכבים מבעד לסכך. אתה מכיר את ההלכה הזאת? אני לא הבנתי בכלל את ההלכה הזו אף פעם. מה העניין של הכוכבים? מה אני צריך לראות? הרי מרובה כמין בית כשרה, ואילו אם חמתה מרובה מצילתה פסולה, אבל כשחמתה מרובה מצילתה אני יכול לראות את הכוכבים, נכון? וזה מחלוקת בכלל באחרונים בהבנת דברי מרן, האם מרן דיבר על כוכבים ביום, כוונה בשעת הדמדומים, או כוכבים בלילה, כי מרן כותב כוכבים הגדולים. מה העניין בכלל של הכוכבים? אז לכן אמרתי שעת הדמדומים שמרן כתב. אז עכשיו שאני הולך לישון, צריך מבעד לסכך לראות שם הכוכבים, למה? מה העניין של הכוכבים בכלל? לכן הביקורי יעקב כותב שאם אדם באמת הרבה סכך עד שמעובה מאוד, אפילו אם לא יראו הכוכבים, כשרה. אז מה העניין הכוכבים? מה רוצה מרן? אז ידוע שהיה תלמיד רבי חיים הכהן. הוא היה תלמיד של רבי חיים ויטל. יש לו ספר טור ברקת ועוד. כל הלכה בשולחן ערוך הוא מצא לה עניין על דרך העבודה.
על פי כל כתבי המקובלים, זוהר, רבנו הארי ועוד, נמצא שאדם מקיים הלכה בשולחן ערוך, תדע שיש פה כוונה נסתרת. אותה הלכה שנראית מאוד מאוד פשוטה, יש בפנים כוונות גדולות. לדוגמה, מה שכתוב בגמרא בשבת נפסק להלכה בשולחן ערוך, בהלכות מוקצה, שמה שמטלטלים דווקא כלים שלמים, אבל שברי כלים אסור לטלטל. נכון? זה מחלוקת. האם הכלי הזה שנשבר עכשיו בשבת ראוי לצור אותו על פי צלוחית או לא? מחלוקת. אומר הרב, תדע לך שזה בכלל מדבר על הנשמות. נשמות שלמות שהגיעו למעלה, אפשר לטלטל אותם לעולם הבא. אבל נשמות שבורות מחמת עוונות אי אפשר. אבל אם היא שבורה ואפשר עדיין לעשות את השימוש קדוש, לצור אותה על פי צלוחית, אפשר גם אותה לטלטל. וכן הלאה. כל הלכה הוא מוצא לסמך. דבר נסתר. אז גם זה שמרן כתב, צריך לראות את הכוכבים. מה העניין של הכוכבים? הסבירו רבותינו האחרונים דבר נפלא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הגמרא בחולין סמך אומרת על הפסוק בבריאת העולם, ויעש השם את שני המאורות הגדולים, ואחרי זה כתוב את המאור הגדול ואת המאור הקטן. אז זה שני מאורות גדולים ומאור גדול ומאור קטן. אז בהתחלה מה הגמרא אומרת? שניהם נבראו גדולים. הכוונה ששניהם מהירים וזורחים. לא היה דבר כזה לילה. אין חושך. כמו שהשמש מהירה ביום, כך הירח הייתה צריכה להעיר בלילה. אבל אז הגיעה הלבנה וכתרגה. מה היא אמרה? בונו של עולם, אי אפשר שני מלאכים ישתמשו בכתר אחד. מה אמר לה? צודקת. לכי ומעטי את עצמך. אז מה היא אמרה לו? היא לא הלכה ומעטה את עצמה. אלא היא הייתה עם השגות. היא אמרה לו, בשביל שאמרתי לפניך דבר רגון, נלך ומעט את עצמי. אז מה הוא אמר לה? ניסה לפייס אותה, נכון? מה אמר לה? ימנו בך את החודשים ואת השנים, אני לא רוצה. הצדיקים יקראו על שמך, לא רוצה. כל מה שאמר, לא רוצה. אמר, טוב, קחי את הכוכבים. הכוכבים, הם יוסיפו אורה, וזה יהיה הממשלה שלך. ואז ראה שהיא לא מתפייסת, אמר, אביו עלי כפרה, על שמעטתי את הירח. כך כתוב. כלומר, הקדוש ברוך הוא נותן את הכוכבים, כל עניינם היה כדי לפייס את הלבנה. אנחנו יצאנו עכשיו מכיפור. כל עם ישראל זקים וטהורים, נקיים מכל רבב. האוויר נקי. כל מקום שאתה הולך, זה רץ עם הלולה וזה הדסים וזה הערבות. כולם רצים ברוך השם. וכל יהודי מחפש לעשות את הכי טוב לקראת החג שלפנינו. תיאורים. אבל יש בעיה קשה מאוד עם כיפור. מה הבעיה איתו? יום כיפור הוא נפלא, הוא מחפר על כל העבירות. עשה ולא תעשה, קריטות ומיטות בית דין וחילול השם, כולם צריכים לעבור דרך כיפור. עשה נמחל במקום, אבל לא תעשה כיפור מוכל אותו. קריטות ומיטות בית דין חייב לעבור דרך כיפור, וכן החילול השם, רק יש להם עוד תחנה של כפרה. הבעיה עם כיפור זה שהוא לא מוכל על עבירות של אדם לחברו. מה אז עושים? כל אחד שלא הולך לחבר שלו להתפייס איתו. אז קיבלת כפרה בכיפור. הנפש שלך מצד אחד נקייה מאוד. מצד שני, יש יהודי בצער. יש יהודי שלא יתפייס. מה צריך לעשות? תלך ותפייס אותו. להצטער בצערה של נשמה, לא של גוף. כשיש יהודי שהוא צריך למצוא מקום לחג,
ואתה הולך ומציע לו, הנה יצחק בדיוק נכנס, הוא מצא, ברוך השם, יהודי שצריך מקום בחג, והוא נתן לו. אשריך, תמשיך ככה גם בסוכות, זה האושפיזין. אתה לא נותן לו את המקום כי הוא לא יוכל וישתה. יש אוכל ושתייה, ברוך השם, שפע בעולם כן ירבה. הנפש שלו עצובה שהיא צריכה להיות לבד. להרגיש את הצער של הנשמה, זה הקושי. היה רבי שניאור זלמן מלאדי, בעל התניא עליו השלום. ישב בסוכה שלו, הגיע אליו שוחט. חול המועד. אמר לו, רבנו, כך וכך הראה לבהמה, הבהמה הזו. טרפה או לא? הסתכל, הסתכל, הסתכל. הלך מהיר, פתח ספר, שם בסוכה. בינתיים זה ישב על הכיסא בסוכה של הרב, נרדם. הרב הולך, חוזר, הולך, חוזר, מביא עוד ספרים, עוד ספרים. אחרי 4 שעות נהיה חצות לילה. התעורר השוחד, מסתכל, רואה ערימה של ספרים, והרב עוד לומד. אמר לו, רבנו, ויתרתי. לא קרה כלום. הצער שיש לרב עכשיו, וכל הזמן הזה לא שווה ההפסד. רבנו, בדילו יעבור. אמר לו, אני לא מבין למה אתה מוותר. אמר לו, לא קרה כלום, טרפה, טרפה. אמר לו, רבי שניאור, אם היית שומע את הזעקה של הנשמה שמגולגלת בתוך הבהמה ומתחננת אליי, תתקן אותי בבקשה. אל תטריף אותי. אל תטריף אותי, תמצא לי פתח של היתר. אמר לו, לא היית מוותר כזה בקלות. אני מבין אותך, אתה צדיק, מבחינה כספית אתה רוצה למחול כדי שאני לא אתרח. אמר לו, כל הספרים שאני פותח, כי אני שומע את הנשמה הזו זורקת בבקשה, תמצא לי פתח של היתר. אם ניקית וטיהרת אותי פה ואני לא טרפה, אני גם נכנסת למעלה למקום מנוחתי. אומר בעל התניא, וזה מה שאני עושה. ובאמת עמל עוד קצת, וכעבור שעה, מצא ואמר לו, לך, מותרת. אמר לו, אם ככה אני אחלק את הבשר לעניים, עוד יותר טוב. עשה להם שמחת חג. אמר לו הרב, זה הקשר של הנשמות בעם ישראל. לעשות טוב לנשמה השנייה לנצח בלי שאתה מכיר אותה. כשיש קפדה בין אנשים, כשלא מוכלים אחד לשני, עברנו כיפור. תודה רבה להשם יתברך שמחל לנו על כל העוונות, אבל יש יהודים שלא נתפייסו. יגיד האדם, לא נורא. לא נורא? אתה יודע מה זה מי שאמר והיה עולם, אתה יודע מי זה אלוקים? מלאכים לא מכירים אותו. אומר הזוהר, אין אף בריאה בעולם, אף נברא, אף נוצר ואף נעשה שיכול להכיר מי הוא השם יתברך. לא יודעים מי הוא. השתבח שמו בורא עולם, יש מלאכים שעשויים מאש, הגודל שלהם יותר מכל העולם הזה. הם אומרים, קדוש, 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 השם צבאות, איך שמזכירים את שמו יתברך, נשרפים. אש אוכלת אש. מי זה השם יתברך? אומר הרמח"ל, אנחנו מעולם לא מדברים במהותו יתברך, אלא רק בהנהגתו. מכוח מה שהוא מנהיג את העולם, אתה יכול ללמוד קצת על הדרכים, על האורחות שלו, אבל לא מעבר. אז אתה רואה מה זה השם יתברך, כולנו בידיים שלו. אנחנו לפני המלאכים, ברוך אתה השם. מילה שלישית, שם השם, מקיימים ברוך השם. הם קדוש, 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 השם. מילה רביעית רק. ועם כל זה, אם מישהו לא עושה את רצון השם, הקדוש ברוך הוא יכול בקלות להעלים אותו. כשראה השם יתברך שהלבנה לא מתפייסת, מה הוא עושה? הוא הולך ומחזר אחריה חוץ מכבודו. איזו ענווה. הרי את קטרקת, את אמרת, אי אפשר לשני מלאכים שישתמשו בכתר אחד. אז אמרתי לך, איך היא מעטה את עצמך? מה את רוצה שאני מעט את השמש? היא לא אמרה כלום. אדרבה, השמש שמעה את חרפתה ולא הגיבה. לכן כתוב שמי ששומע חרפתו ואינו מגיב, עליו נאמר ואוהביו קצת השמש. מה קשור קצת השמש? כמו שהיא שמעה את חרפתה ולא הגיבה, גם הוא
אומר הקדוש ברוך הוא, אף על פי כן, אני לא רוצה ללמד בעולם ששניים יישארו בכתרוג אחד על השני. אני לא רוצה ללמד בעולם שאם אתה צודק תחזיק במחלוקת. אני בורא עולם. יש לי מחשבות שלעולם לא תתפסו אותם, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרכיכם דרכיי. ואני יודע כל דבר עוד לפני שנעשה, אחרי שעשיתי אותו, מה שיהיה אותו בסוף. ואף על פי כן, שקמה הלבנה וכתרגה, היא באה ואמרה דברים שאינם נכונים מול הקדוש ברוך הוא. הוא לא עונה לתשובה ניצחת. כי אם אנחנו ננסה לדמיין את זה, זה כמו שיבוא עכשיו איזה ילד שעולה עכשיו למעון, הוא בקושי מדבר, והוא עומד מול גדול הדור, שכל התורה כולה מקופלת לו בתוך הראש, והלב שלו מעיין המתגבר. והילד הקטן הזה אומר לו, אני לא מסכים עם מה שפסקת. מה? ילד קטן, קטן, בקושי יודע לדבר, אתה זה פסקת? אתה יודע מי אני בכלל? ועדיין המשל לא דומה לנמשל. היחס בין ילד קטן לגדול הדור הוא ענק, אבל עדיין הוא קטן מול היחס של הלבנה מול הקדוש ברוך הוא. ואף על פי כן, קדוש ברוך הוא באיזו ענבה נותן ללבנה את המקום שלה, ואומר לה, טוב בסדר, בואי תתפייסי. לא, לא מתפייסת. אני אקרא לצדיקים השמח, לא מתפייסת. אמנו בך את החגים, את המועדים, לא מתפייסת. נביא לך כוכבים, לא מתפייסת. אני אומר, השם, תביאו עליי כפרה. חס ושלום, השם לא טועה, הוא לא חטא. אבל הוא רוצה ללמד דרך. כביכול עשיתי משהו לא טוב, היא לא מתפייסת. אז תביאו עליי כפרה, שמעטתי את הירח. כך כתוב, תביאו עליי כפרה, כי הוא לא בסדר. אז מה היא תגיד? הנה הוא מודה שהוא לא בסדר. כביכול. ואם זה לא כתוב בגמרא בחולין סמך, אי אפשר לדבר את זה בכלל. אבל איזו ענבה של הקדוש ברוך הוא ללמד דרך לבשר ודם. ידע הקדוש ברוך הוא שיבואו דורות, דור דור וחכמיו, דור דור ודורשיו, אבל יש גם דור דור ופושעיו. ולפעמים בן אדם הוא לא פושע בגזל, הוא לא נואף, אבל הוא בעל קטטה. הוא לא רוצה להתפייס עם חברו, או להתפייס עם אשתו. אומר הקדוש ברוך הוא, למה אתה לא רוצה להתפייס? הוא אומר, כי אני צודק, היא לא צודקת. הדין איתי, שולחן ערוך של משפט כותב שאני צודק, הוא לא צודק. אומר הקדוש ברוך הוא, גם אני צודק, הלבנה לא צודקת. ואני זה שהלכתי להתפייס איתה. אני שנכנסתי איתה בדברים, עד שתתפייס ותחשוב שהיא צודקת, לא קרה כלום. העיקר לא להשאיר מחלוקת בעולם. כל עניינה של הסוכה זה האחדות. כל עניינה של הסוכה זכר לענני כבוד, וזו כוונה שצריך לכוון אותה. זכר ליציאת מצרים, זכר לענני כבוד. מה יש בענני כבוד? הם מכניסים את כולנו למקום אחד. הסבירו רבותינו שיש ענן שמסתיר לאדם את השכל לתת כבוד לחבר שלו. מבין את זה מאיר? מי שאין לו עננים מסביב למוח, אין לו שום בעיה לכבד כל אחד בעולם. אתה יודע למה? כי אם האדם הזה נמצא בעולם, סימן שיש לקדוש ברוך הוא כבוד ממנו. שנאמר, כל הנקרא בשמי, ולכבודי ברטיב יצרתי ואפסיטיב. משמע שאם מישהו נמצא בעולם, יש לקדוש ברוך הוא איזה הנאה ממנו, אני לא יודע איזה. יש לו איזה כבוד, אתה לא מצליח לתת לו כבוד, למה? לא, נראה לי שהוא חוטא.
לא נראה לי שהוא מכבד את השם. יש לך ענן. הענן הזה שוחח בינך לבין הלב שלך. תדע לך שיש ענן של כבוד. הענן של כבוד זה הסוכה שכלל ישראל ראויים לשב בסוכה אחת. העיקר העבודה שצריך לעבוד לקראת סוכות, וברוך השם, מלפני סוכות התחלנו לעבוד, מוצאי כיפור עובדים, וזה כבר כמה ימים עד מחר ערב חג, עדיין אנחנו נראה את כל הרחובות מלאים, ברוך השם, בן פורת יוסף, עוד ירוצו, והללו רצים עם ארבע מינים, וזה רצים קורות לסוכה, ולייסטים, ומברגות, וברגים, ומסמרים, ופטישים, ובד לסוכה, ושולחנות, וכיסאות, ומיטה. בטח צריך לשאול, שנת עריים יחוד הסוכה אסורה, ודאי כבודו צודק. וקישוטים, ומאכלים, ובשר, עופות, דגים, השתבח שם השם. מיליונים על מיליונים של דולרים. מה חשבת? רק לראות את זה. גם אם יהיה גאולה, שלא יהרוס את השמחה עכשיו. עכשיו אנחנו בשמחה. ברור העולם רואה, אומר, שמה, זה יותר מגאולה זה. למה זה אתם לבד מעצמכם עושים, בלי שאני הבאתי מלמעלה גאולה. תראו איך אתם שמחים. כולם שמחים בחוץ. זה מוציא, מראה לו את האתרוג, זה מראה לו את הלולב. תראה את ההדסים, זה הדסי רשי. וזה, תראה, עשיתי שלושתם, מדדתי בדיוק עם פלס, יוצאים באותו קו. השתבח שמו בורא העולם. איך ישראל שמחים. איזה הכנות. איזה מטעמים. אתה יכול לעמוד בתחנה, ואתה שומע גברת אומרת, איך אמרת שאני עושה את הבשר שיצא הכי טעים לכבוד חג סוכות? תבלינים כאלה, תבלינים כאלה, עלים כאלו, איזה יופי. כחלק מההכנה שלנו לסוכות, זה לגמור את הכפרה שהתחלנו ביום כיפור. רק שביום כיפור זה היה בן אדם למקום, ועכשיו צריכה להיגמר הכפרה בן אדם לחברו. מי שלא היה לו את העוז, לא היה לו את הכוח להגיע בערב כיפור, כמו שמרן כותב בתף חשבב. הוא לא יכל להגיע לחבר, היה לו קשה, הוא בא ללכת. אמר לי מישהו, הגעתי עד הדלת של אותו אדם שאני מסוכסך איתו, אני בא לדפוק כמו איזה כוח עלום מחזיר לי את היד לגוף. אני מנסה עוד הפעם, וישלח אברהם את ידו, לא הולך לי. קשה לו. מיצר הרע אומר לו, הוא פתח את הדלת, ישפוך עליך קיתונות של בוז. הוא מאמין ליצר הרע. אז בסוף הוא לא יתפייס. טוב, עכשיו יצר הרע לקח את החלק שלו, כל העוונות שלו, הכל התכפר, אז אני נקי. כשאני נקי יותר קל לעשות תשובה. זה הזמן ללכת לחבר, לבן המשפחה, לא משנה מזה. תפוק בדלת ולהגיד לו, אחי היקר, בוא בכבוד, חג סוכות תעשה אצלנו. סוכה מאחדת את כולנו, זה ענן לכבוד. אבל אם אני צודק, למה שאני אלך אליו? כי הקדוש ברוך הוא ככה לימד, הוא היה צודק מול הירח. והוא פייס אותה. אומר מרן, כשאתה שוכב בסוכה, תראה את הכוכבים הגדולים. מה תפקידם? לפייס את הלבנה. מה הם באים ללמד אותך? יש איזה יהודי שצריך להתפייס אותך? ואתה מחכה שהוא יבוא? כי הוא פגע. הוא דיבר דברים לא אמיתיים. לפי ההלכה אני צודק. שהוא יבוא. אומר מרן, גם הקדוש ברוך הוא צודק, סתכל את הכוכבים, הם נועדו לפייס את הירח, השם צדק בדו-שיח מול הירח. הוא לא אמר שהיא תבין. אני אפייס אותך בזה לא, בזה לא מתפייסת, בזה לא, בזה לא, בזה. אביו עלי כפרה שמעטת את הירח. אומר הגאון חידה, לכן אתה אומר בראש חודש, בסייר של ראש חודש, במוסף ראש חודש. מפי כבודך כאמור. למה אתה מוסיף מפי כבודך? זה לא מופיע בכל מוסף. הוא אומר, זה חוץ מהכבוד שהשם אמר, הביאו עליי כפרה. איזה כפרה. השם התברך, לא עשה שום דבר לא טוב. אבל ככה הוא לימד.
בא השם יתברך ללמד דרך, דרך. כל בריאת העולם, נעשה אדם, למה אתה אומר את זה בלשון רבים? אתה נותן פתח למינים לבוא ולטעות. תגיד, אה, עשה אדם. ללמד דרך ארץ, שיהיה גדול, נמלך בקטן. אל תהיה בעל גאווה. השם יתברך, הוא מקור החוכמה, כמה שאנחנו נתפעל מהאדם הכי חכם בעולם. זה לא אחד מאין סוף מחוכמתו יתברך. ובענבה שלו הוא בא שואל המלאכים, נעשה אדם? מה אתם אומרים? תביא חוות דעת. אין אפילו משל שיכול להסביר את זה. זה כמו לקחת את כל גדולי ישראל שאתם שמעתם עליהם ב-300 שנה האחרונות. יבוא הגאון חידה שהזכרנו אותו, והרשש, יבוא הגאון מבילנה, יבוא רבי עבדאללה סומך, רבי צדקה חוצינה בן איש חי, רבנו עובדיה, רב חיים קניבסקי, כל הגדולים יושבים בשולחן אחד. אם אתה תמדוד, זה כל התורה בכל הרבדים שלה שם. נכנס עכשיו מישהו, מגיש כוס קפה, כשהוא לא יודע כלום, אפילו לקרוא ולכתוב. ואז שואלים אותו, מה הכבודו אומר? מה תהיה ההלכה בזה וזה? הוא יתבייש, הוא יעלם, אני אגיד לכם מאיפה אני יודע, יכול לעמוד לכם? אפילו לעמוד לידכם אני לא יכול. הקדוש ברוך הוא שואל את המלאכים, מה אתם אומרים, נעשה אדם? הנמשל הרבה יותר חמור מהמשל. אבל זה ילמד אותנו דרך. לפעמים אדם זכה, יש לו ילדים, שכבר מבינים, הוא רוצה שיעזרו לו לבנות סוגה. אז יש מי שבא בהנחתות. קדימה מהר למחסן, הוציא את הקרשים, תביאו את הפטיש, תביאו את המספרים, תביאו את הברגים, תביאו... והילדים לא תמיד שמחים. חם ואין כוח ויש כוח. בסדר. ויש מי שעושה להם את זה בדרך של ענווה. ילדים יקרים, מה אתם אומרים? אתם רוצים לבנות סוכה? מתי אתם רוצים לבנות סוכה? אתם רוצים עכשיו? אתם רוצים מחר? מה אתה שואל אותם? אתה אבא, אתה מחויב, הם ילדים הם מחויבים. מה הם מבינים בזה? נתת להם את המנדט. למדת מדרכי קונך. שאלו אותנו, כן, אז נעשה ככה, נעשה ככה, נעשה ככה, ואתה לאט לאט מסובב את הדברים שלהם, לכיוון הנכון על פי ההלכה, וגם נתת להם להשתתף, להיות חלק. תמיד דיה שבעת טובי העיר שנמצאים ומחליטים הכל, כדי שיהיה הכי טוב לתושבים. היה שבעת טובי הקהל בכל בית כנסת, בכל קהילה. גם אם לא היה שם הרב, שהציבור כפוף לרב, אז זה היה שבעת טובי הקהל. למה? הם יעשו מה שטוב לקהל. הם מתייעצים עם הקהל. מה אתם אומרים? נעשה כך, נעשה כך. הדברים הללו נלמדו מהקדוש ברוך הוא, השתבח שמו בורא עולם. הוא לא יחזיק לומר, אני הכי חכם בעולם, אני בראתי את כל העולם. אני מקומו של העולם, בין העולם מקומי. אף אחד לא יגיד לי מה לעשות. במקום גדולתו, שם אתה מוצא, אין ותנותו. כמה שהוא עצום. לא נתפס. וככה הוא ענב. לכן החותם שלנו היה ביום כיפור, אבל זה רק חותם אחד. יש עוד חותם בו, שען הרבה. שאל אותי מישהו, למה השם חילק את זה? כבר אנחנו במתח של הדין, ראש השנה, 10 ימי תשובה ביום כיפור. בוא נגמור עם זה ביום כיפור, נקבל חיים טובים, נרוץ, נהיה בשמחה בסוכות. עכשיו בסוכות אתה בשמחה, אבל... עם חששות, לא מלאה. למה אומר לך, דרבאלה, כשען הרבה, אה? אתה פוגש אנשים, פית כתבה, למה? די, סיימנו, לא? לא סיימת, תיזהר. אמנם יש חותמת אחת, אבל תמיד אפשר להוציא אותה, לשנות, להחזיר. עד מתי? שען הרבה. שער הכוונות משמע שגם עצים חתורה במוסף. אבל לא שען הרבה. זה הזמן.
למה? לטובתנו. שגיע הזמן שאדם בשמחה, הלב שלו פתוח, הוא לא בדין וקיבוץ. אז הלב פתוח, הוא יכול לקבל את השני ולהגיד, לא נורא מה שהיה בינינו היה. מחלתי בלב שלם. תזמין אותו אליך לסוכה, יש מצווה להביא אושפיזין. צריך להתפלל על זה שאני אזכה שיהיה לי אורחים בחג. התיקוני זוהר כותב, שכשבאים לברית מילה, אז צריך לומר, זה הכיסא של אליהו הנביא, מלאך הברית, נכון? דא קורסייה דאליהו הנביא. שואל הבן איש חי, בפירושו בניהו, על תיקוני הזוהר. יש לו בניהו, גם על השס. הוא אומר, למה צריך להגיד, זה הכיסא של אליהו? מספיק שהכנתי לו כיסא, מה, הוא לא רואה את הכיסא שלו? יודע. הוא אומר, אליהו הנביא לא יכול לשבת על דבר גשמי. הוא מלאך. כשאתה אומר, זה הכיסא, יוצא הבל. כל אחד מאיתנו שמדבר, יוצא לו הבל מהפה. לא רואים את ההבל הזה. אבל אם נתקרב לזכוכית, נדבר מול הזכוכית, נראה את ההבל על הזכוכית. שאמרת, זה הכיסא, ההבל הזה, שהוא ממוצע בין מציאות גשמית לרוחנית, עליו יושב אליהו הנביא. כלומר, מישהו רוחני לגמרי, הוא צריך דבר ממצע לשרות עליו, ואז הוא מגיע. אדם רוצה שיבואו האושפיזין, בכבוד אברהם, יצחק, יעקב, איך הם יבואו? הם צריכים להתלבש. אז הכנתי להם כיסא בסוכה, כיסא של האושפיזין. זה טוב. אבל צריך שיבואו אורחים. ואז שמגיע האורח, הוא הממצע שעליו מתלבשים אותם שבעה רועים. וכל זה למה? כדי שתפתח את הלב ותלך לחבר שלך לסוכה שלו ותתפייס איתו, ואז הוא יראה, תראה, אני חטאתי לו והוא מגיע אליי. זה האדם השלם, זה הנדבק בדרכי קונו. זה עומק דברי מרן, שישכב בסוכה, כן, צריך שיראו ממנה הכוכבים. אל תעטה את השכח שלך כזה שאי אפשר לראות את הכוכבים, כי הכוכבים מלמדים אותנו שהם נוצרו בעולם כדי לפייס את הלבנה, על ידי מי שלא צריך בכלל לפייס אותה, זה הקדוש ברוך הוא. ואת זה השם רוצה שנלמד. איש את ראהו יעזורו, ולאחיו יאמר חזק, להתחבר כולם ויעשו כולם אגודה אחד, לעשות רצונך בלבב שלם, לא לב שלם, לבב. גם יצר טוב, גם יצר רע, משדרשה הגמרא, בכל לבביך בשני יצריך. כשנכנסים כך לחג ראשון של סוכות, אז אנחנו בטוחים שישמע שופרו של משיח, ותוקן החטא של קמצא ובר קמצא ושנאת חינם, כעובדה שהלכו אחד לשני והתחברו כולם, ואז השם פורס סוכת שלמה על כולנו וגאולתנו גאולה.